שלום לכולם, היום אני אעביר הדרכה קצרה על השימוש ב-Firebase לאימות משתמשים. אה, אוקיי, אז בואו נראה איך עושים את זה. קודם כל נפתח פרויקט ב-Firebase, אז נלחץ על זה, ניתן לו שם, אוף דמו, אחלה שם. ג'ימיני, כן, למה לא? זה לא מעניין אותי. והפרויקט שלי עוד מעט ירוץ. אז, הפרויקט מוכן, continue. נבחר שהוא יהיה מסוג ווב, אוקיי, וניתן לו איזשהו ניקניים בשבילנו. אני אשמור על אוף דמו, אוף דמו, אפ ורגיסטר. אוקיי, מה שחשוב לנו כאן זה רק לקחת את הפרמטרים האלה, נשתמש בהם בשביל להתחבר לחבר בין הפייתון ל-Firebase. אז נעתיק אותם ונמשיך. פה ניכנס לחלון של Authentication, Get Started. פה נבחר אימייל ופסוורד, אוקיי, Enable, Save, וזהו, טבלת משתמשים שלנו מוכנה, היא ריקה, ואנחנו נעבור ל-IDX. בואו אחריי. אז הנה ה-IDX שלנו. פה הכנתי, פתחתי כבר פרויקט בלי שום דבר. זה הפרויקט הבסיסי בפייתון. אז קודם כל ניצור לנו אובייקט, את האובייקט של ההתחברות. נעשה, ניתן לו config. זה יהיה אובייקט דיקשנרי, ונשים פה את כל המשתנים שניישר אותם, כל המשתנים שקיבלנו, ובגלל שזה פייתון, אז נהפוך אותם למחרוזות, אוקיי? אוקיי, ונוסיף לנו אמ, עוד משתנה אחרון, Data Base URL, והוא גם כן יהיה מחרוזת ריקה. וצריך לשים פה פסיק. אוקיי, עכשיו זה מאחורינו. בואו נפתח, אה, איפה, הנה, טרמינל. אמ, רגע, אוקיי, אז אנחנו רוצים ליצור לנו אובייקט מסוג Firebase. בשביל לעבוד איתו, אמ, Firebase שווה Firebase. אמ, נקודה initialize app config, את השורה הזאתי נעביר מתחת לקונפיג, חשוב. וכדי שיהיה לנו את Firebase, נצטרך לעשות לו import, Firebase, אוקיי? חשוב, כדי שיהיה לנו את Firebase, אנחנו נצטרך להביא את הספרייה הזאתי, להתקין אותה, אז נשתמש במנהל ההתקנים שלנו, פיפ, install Firebase 4,
בואו נראה אם זה יעבוד. הנה, הוא מוריד. יופי. הוא ממליץ לי לעדכן את פיפ, זה מאוד חשוב. נעשה לו אה, לעדכן את פיפ מדי פעם, ונחזור על ההתקנה. נראה שהכל תקין, יופי. אוקיי, אז יש לנו את Firebase, יש לנו אובייקט. בואו נתחיל לעשות משהו אה, ידני, אוקיי? אה, בואו ניצור אובייקט, נאתחל אותו אחרי אובייקט אותנטיקיישן, מה שנקרא. אה, Firebase נקודה אוף. אוקיי. נעשה משהו ידני. נתחיל ככה לראות, קצת להשתפשף. ניתן אימייל אלעד, אה, פה, שנייה. אוקיי, האימייל פה בחשבון הזה הוא מגידו cs gmail.com. ניקח גם פסוורד, נעשה לנו פסוורד, סתם 1, 2, 3, 4, 5, 6, לא ממש משנה כרגע. חייבים שזה יהיה, דרך אגב, מעל 6 תווים, זה החוקים של ה-Firebase. ובואו נעשה לנו משתמש. אז auth נקודה create user with email and password, ונותנים את האימייל והפסוורד. מאוד כדאי, מומלץ, גם לראות מה השרת של Firebase מחזיר לנו. אז את זה אנחנו נשמור, מה שהשרת מחזיר יישמר לנו פה ביוזר, ובואו גם נדפיס את מה שהשרת מחזיר. print user, את השורה הזאת אפשר להוריד, מיותרת, ובואו נריץ. בואו נראה מה קורה. אה, זה טעות שלי. import Firebase. אוקיי, עכשיו add already in use. טוב, מוזר. נשנה את זה ל-81. אוקיי, נסיים את השרת, ובואו נראה מה קרה פה. אה, אצל הדודה והדוד, הם עשו לחופש בעבר. אוקיי, אז הייתי צריך פשוט לבטל את השורה של הפורט של האפליקציה. היא כנראה גרמה פה להפעלה כפולה של של הפקודות הללו, וזה התגובה שקיבלתי מהשרת. בואו נראה את השרת. אה, הנה המשתמש שלי, אוקיי. התגובה פה של השרת, הנה אנחנו רואים שהאימייל הוא יש פה הרבה מאוד דברים שהם, אנחנו לא נוכל
להבין מה הם, כי הם מוצפנים. אה, אוקיי, מה שכן חשוב לראות בתגובה של השרת זה את ה-ID טוקן. אוקיי? בעזרת ה-ID טוקן אנחנו יכולים, זה ה-ID מבחינת ה-Firebase של המשתמש שלנו. בואו נראה את האינפו של נשים את השורה הזאתי בהערה. אה, אינפו שווה ל-off נקודה get account info. והנה, עם ה-user ID, ID token, אני יכול לגשת לאינפו הזה, להדפיס אותו, ואני יכול גם למשל לשלוח אימייל וריפיקיישן. אם אני רוצה לדעת שהאימייל הזה באמת קיים, מישהו באמת, אז בואו נעשה את זה. auth נקודה send email verification, הנה התוצאה הראשונה, לפי ה-ID token. שני הדברים האלה אנחנו זה. עכשיו בואו נריץ. name user is not defined, כן, נכון, not defined. אז אנחנו כן צריכים את היוזר, בואו נמחוק את היוזר הזה וניצור אותו שוב. הנה, יש לנו פה את האינפו, וגם שלחתי אימייל וריפיקיישן קוד. בואו נראה את האימייל הזה. הנה, אתם יכולים לראות אותו פה, verify your email for auth demo. איזה יופי.